בוא לפה, ברק. לאן? להגיע מיד יפה זה מאוד יעזור לנו, אחרת בעיה אחרת לא נגיע לשם. 6448 שומע, אני לא משטרה 6374 6374 אני שומע. חבר'ה, המיקום שלנו זה המיקום של הנפילה. טוב, בחמש. היא נכנסת לאמבולנס שלנו להביא לך את המקרה. מישהו אין לו מה לעשות, שיפנה שטח פה, חבר'ה. שיפנה שטח, אין לו מה לעשות. אני מגיע. סליחה.